הלכתי אחורה, לקחתי את האופניים, אחי, אני מתחיל לרדוף, הוא עושה לי ככה עם האף, יענו, בתחת, עם ה... אנחנו בווידאו כל הזמן, אחי, מה תצלם? אתה מהדקה הראשונה עד עכשיו אתה בווידאו. וואו, וואו, באו אליו בזוגה, בזוגיים עכשיו. זה נראה לי עצבני. חבר'ה, אני הבריאות שלי יותר חשובה לי. זאת עושה כל מיני טובה לי. כן, תסתכל, כל הכתמים החומים האלו זה ממנו.
אבל הוא אין לו לתת לי.